זהו, החצב. החצב הוא פרח שצומח בסתיו לתקופה מאוד קצרה. לחצב יש פרחים לבנים, שבכל פעם פורחים קבוצה אחרת של פרחים. הם אף פעם לא פורחים ביחד. בחורף, החצב נעלם מעל פני השטח. לא רואים שום דבר. ומתחת לאדמה יש פקעת. הפקעת הזאת היא המקור המזון של הפרח, שבזכותה הפרח צומח שוב בסתיו הבא. בחורף הפקעת יונקת את המים מהגשם שיורד, ואז הפקעת מצמיחה עלים ירוקים ארוכים שהם רעילים ומסוכנים. העלים האלה מתייבשים בקיץ והופכים להיות חלק מהפקעת, אותה פקעת שאוגרת את המזון ונותנת את הכוח לפרח הזה, החצב, לפרוח בתוך כל הקוצים אחרי הקיץ היבש. כאן אפשר לראות את הפקעת. אתם יודעים שהחצב נקרא חצב בזכות זה שהוא חוצב בתוך הסלע עם השורשים שלו. השורשים שלו יורדים עמוק בתוך האדמה, הם חותרים למטה, ואם הם נתקלים בסלע ויש בו סדק, הם נכנסים בתוך הסדק ובוקעים אותו יותר. הם ממש חוצבים, ולכן החצב נקרא חצב. הוא חוצב. השורשים של